שלום, אני רוצה להזמין אתכם לשני קורסים ייחודיים שיפתחו בירושלים לאחר החגים. הקורס האחד, הביוגרפיה של היחיד כמסע חניכה, בעניינו הסתכלות על חיי האדם מלידה ועד סוף חייו כישות הולכת, מתפתחת ומשתלמת. החיים הם מסע חניכה שדורש מאיתנו לגדול ולקיים, הייתי אומרת, את הניצוץ האלוהי בחיי האדם לאורך השנים. ככל שאנחנו מבינים את זה יותר, נעשה מודעים יותר ומתבגרים. הקורס השני, הביוגרפיה של האנושות. שהביוגרפיה של האנושות מסתכלת על האנושות כולה כאדם שהולך וגדל לאורך השנים, גם כן עם איזושהי חוקיות מסוימת בזמן ובמרחב. אנחנו נתבונן על סיפורי המיתולוגיה האופייניים לכל תקופה ותקופה, ונראה איך מתקדש שכל תקופה הכין בעצם את האנושות לקראת ההתפתחות היותר מלאה שלה, עד לתקופתנו שנקראת נפש התודעה.